שלא בסדר. מה לא בסדר בזה? זה הכי טבעי שיש. מה אנשים יגידו לנו? איך... איך... לא אכפת לי מהאנשים, בסדר? לא אכפת לי מהם. אני מבולבל. אתה לא מבולבל. בשביל... תקשיב, ספי, תסתכל. אתה יודע מה אני רוצה. אני אוהב אותך, ספי. אני יודע. אם אתה לא תהיה שלי, אתה לא תהיה של אף אחד.